ערב טוב לכם, הערב, בעוד דקות אחדות צפוי יושב ראש הכנסת אדלשטיין לפרסם את החלטתו האם להקים את ועדת הכנסת שתדון בבקשת החסינות של נתניהו. לפני שעה קלה פרסם היועץ המשפטי של הכנסת את עמדתו, לא ניתן למנוע את הקמת הוועדה, מיד נהיה בכנסת. התסיסה באיראן נמשכת, אלפי סטודנטים יצאו להפגין בעקבות הטיוח של המשטר את הפלת המטוס האוקראיני. מאות בחרו שלא לדרוך על דגלי ארצות הברית וישראל שנפרסו בכניסה לקמפוס. הם עוקפים אותם, ממש רבים, וקוראים, האויב הוא כאן, לא באמריקה. תמונות מרגשות גם במוסדות החינוך בארץ, בבתי ספר רבים התקיימו שיעורים מיוחדים לסובלנות והפגנות בהשתתפות הורים ותלמידים בעקבות מתקפתו של שר חינוך פרץ בסוף השבוע כנגד קהילת הלהט"ב והמשפחות החד מיניות. המפגינים דורשים שיתפטר מתפקידו. כאשר הוא מגנה קהילה שלמה, הוא יכול לפגוע בתלמידים צעירים שעכשיו בדיוק מגלים את המיניות שלהם. בנהריה ממשיכים בעבודות השיקום בעקבות השיטפון שהציף בעיר חלקים רבים ראש הממשלה, אך ביקור אבלים בביתו של מוטי בן שבת ז"ל שטבק כשקפץ למים בניסיון להציל משפחה. אביו יספר כאן על רגעיו האחרונים. מוטי פשוט נסחף ונוצר וקום כזה שבקושי את היד שלו ראיתי, ניסיתי לתפוס, לא הצלחתי. שבוע אחרי ההודעה הדרמטית של הארי ומייגן על עזיבת בית המלוכה הבריטי וההודעה על חוזה עבודה הראשון של מייגן בחברת דיסני, הנסיך וויליאם מתבטא לראשונה ואומר, שמרתי על אחי כל חיי, עכשיו כבר לא אוכל לעשות זאת. סוף השבוע הגשום הוסיף 10 סנטימטר למפלס הכינרת, שמתחילת החורף עלתה ביותר ממטר. ברשות הכינרת מחזיקים אצבעות שעוד אירוע גשם או שניים וסכר דגניה ייפתח. שני אירועי גשם משמעותיים, פלוס הזרימה בנחלים, פלוס השלג בחרמון, פלוס כל הדברים האלה, ובהחלט אפשר להתחיל לדבר על היסטוריה. ונאמר אמן. ערב ערב מתחילים. שלום לכם וערב טוב. רגע קריטי לעתידו המשפטי של ראש הממשלה. בשעה זו אמור יושב ראש הכנסת להודיע על החלטתו האם לאפשר את הקמת הוועדה שתדון בבקשת נתניהו לחסינות. היועץ המשפטי לכנסת קבע שאין בסמכותו של היושב ראש למנוע את העניין. בג"ץ דחה עתירה של הליכוד למנוע מהיועץ המשפטי לכנסת לפרסם את החלטתו, ואנחנו ערוכים עם כתבנו לנו בכנסת עקיבא וייס, תמר אלמוג ומיכאל שמש כאן באולפן, ובתל אביב העורך הפוליטי יואב קרקובסקי. נתחיל עם עקיבא וייס בכנסת. עקיבא, מה קורה שם? מתי אדלשטיין מגיע למסור את ההחלטה? כן, שלום דובי, אנחנו כאן מחכים לאדלשטיין. בדקות הקרובות הוא צפוי כאן להגיב להחלטה של היועץ המשפטי של הכנסת, בעצם שאין לו סמכויות לעצור או לעכב את הקמת ועדת הכנסת שידון בחסינות. בעצם זה יורד אחרי הפסיקה של בג"ץ שדוחה את הצו הארעי שהגיש הליכוד ממש לפני כשעה. אדלשטיין מבחינתו הולך להגיב פה, הוא ילך עם תואר ביקורת אולי על ההליך, על הדרך שהכנסת עד הבחירות, מה שהולך להיות פה סביב חוק החסינות, אבל בעצם היועץ המשפטי של הכנסת מוריד מאדלשטיין את כל האחריות, את כל החשש הגדול שהיה לו, שהוא יצטרך להכריע האם כן להקים או לא להקים ועדת כנסת, כי בעצם מצד אחד הוא יסתכן עם כחול לבן אם הוא לא יקים, מצד שני בתוך הליכוד אם הוא ילך נגד נתניהו ובעד ההקמה הסתבך, היועץ המשפטי של הכנסת מוריד לו את ההחלטה הזאת מהראש שלו וקובע שאין לו סמכויות, ואדלשטיין צפוי להגיב לדברים האלה וגם להתייחס להמשך הדרך בנושא של חוק החסינות כאן בכנסת בוועדות. מנע ממנו את הצורך הפוטנציאלי להתעמת או עם האופוזיציה, או עם בנימין נתניהו. עקיבא וייס, תודה רבה, נחזור אליך כמובן ברגע שאדלשטיין יופיע. תמר אלמוג, מיכאל שמש כאן באולפן, מיכאל נתחיל איתך. בעצם זה עניין פוליטי, אנחנו יודעים, אוקיי, יהיו פנים משפטיים, אבל הרוב להסרת החסינות קיים והוא מוצק, 65 חברי כנסת. נכון, והיום בעצם דובי ניתן האור הירוק, הרכבת הזאת, רכבת החסינות, יוצאת לדרך. אין כמעט תרחיש פוליטי אחר חוץ מהתרחיש שאומר שהכנסת תדון בחסינות של בנימין נתניהו, והיא גם זאת שתכריע
ובעצם תמנע מבנימין נתניהו לקבל חסינות. עוד לפני 2 במרץ. נכון, עוד לפני הבחירות, וההחלטה של הכנסת על מניעת החסינות של נתניהו היא לא תהיה תקפה רק לכנסת הזאת, היא תקפה גם לכנסת הבאה. נתניהו בעצם במהלך שלו בשבועות האחרונים לקדם את מהלך החסינות לא צפה את הצונמי הזה שבו כל המערכת תצביע פה אחד בעד ליטול ממנו את הזכות הזאת של חסינות. יש, אתה יודע, יש מי שטוען בסביבתו שהתהליך הוא לא תהליך הוגן, ושהשיקולים בוועדת הכנסת יהיו שיקולים פוליטיים. מה לעשות? יכול מאוד להיות הוא היה רץ קדימה אם הרוב בוועדת הכנסת היה אחר, אם השיקולים הפוליטיים היו שונים. נכון, יכול מאוד להיות שיהיו גם שיקולים פוליטיים, אבל הבחירה של נתניהו להגיש את הבקשה הזאת, ברגע שהוא הגיש את זה, הוא היה צריך לחזות את כל התהליך הזה, וכאמור, אין לו שום דרך לחמוק מזה בשלב הזה. אתמול בערב נתניהו מפרסם את אותה הודעה שמנסה להטיל שוב דופי באייל ינון. בג"ץ לא מקבל את הבקשה למנוע מינון לפרסם את ההחלטה שלו. נדייק רק שמה שקורה שבעצם הוגשה עתירה לבג"ץ, שלפי מה שאנחנו רואים ולפי תקדימים, ואני לא אכנס לכל הפרטים, הסיכויים שלהם די קרובים לאפס, וגם זה די ברור שהיא הוגשה. לא באמת כדי למנוע את המהלך, ואני אומר למה. אם היו מצרפים למשל את כחול לבן כצד לעתירה, אז היה אפשר לטעון שכחול לבן לא יכולים לקדם מהלך של כינוס ועדת הכנסת, כי הם צד לעתירה, ומה פתאום הם פועלים בזמן שהנושא נדון בבג"ץ. הם לא שותפים לעתירה, הם לא צד, הם לא משיבים, ולכן יכולים בעצם לקדם את כל המהלכים לפני שיש תשובה סופית, ותקן אותי מיכאל אם אני טועה בעניין הזה. עכשיו, מה שעוד קורה בעצם, הטענות הם נגד אייל ינון. קשה לי מאוד להאמין, לראות איזשהו תרחיש שמישהו יקבל את הטענות נגד עורך דין אייל ינון. הניגוד עניינים בגלל שזוגתו היא בכירה בלשכת היועץ המשפטי. אני יכולה לתת לך את זה בשורה של שמות משפטיים כמו שיהוי, ידוע לטענה הזאת קודם, חוסר סבירות, פתאום מעלים את הטענה הזאת כאשר חוות הדעת לא תואמת את דעתם של העותרים. וגם הוא הודיע שהוא לא ייטול חלק בדיוני ועדת הכנסת. נכון, הוא אמר את זה מההתחלה, ולכן הסיכויים של העתירה... בוא נדלג לכנסת, כדי לשמוע את יושב-ראש הכנסת. הנה. ערב טוב, תודה שבאתם. בשבוע האחרון התנהל נגדי קמפיין אגרסיבי עם האשמות שונות ומשונות בפוליטיזציה של תפקידי. אנשים שלא ידעו עד כה לבטא את המילה ממלכתיות, עכשיו מסבירים לי שאני פועל ממניעים פוליטיים. אנשים שבינם לבין ממלכתיות לא התקיים אף פעם אפילו קשר קצר, מאשימים אותי בהיעדר ממלכתיות. הבלגתי. אני לא נוהג להיכנס לקרבות בוץ עם מבקריי. אני נותן את התשובה למתקפות נגדי מזה 25 שנותיי בפוליטיקה, במעשים ולא בדיבורים, בממלכתיות ולא בפלגנות, בהתנהלות עניינית ולא מתוך פוזיציה. אבל במקרים רבים היה שימוש בביטויים שנשמעו כמו ציטוט ישיר מסרטי מאפיה. אם לא תשתף איתנו פעולה, נדיח אותך. אם לא תקבל את ההצעה שלנו, יהיו לכך השלכות. למאיימים האלה, מכחול לבן ומשאר הסיעות, שראו כנראה יותר מדי סרטים, אענה בציטוט אלמותי מאחד הסרטים האלה. When you have to shoot, shoot, don't talk. חבריי, בתאריך 15 בדצמבר 2019 קבעה הוועדה המסדרת כי ניתן יהיה לכנס את הוועדה רק באישור יושב ראש הכנסת, לאחר שקיבל חוות דעת מן היועץ המשפטי. הוועדה לא הגבילה בהחלטתה את תחומי סמכותי. אני מזכיר לכם שאין לקואליציה רוב בוועדה המסדרת. את הסיבה להחלטה היטיב לבטא היועץ המשפטי לכנסת, עורך דין אייל ינון, באומרו באותה ישיבה, ואני מצטט: השיקולים של יושב ראש הכנסת היו שיקולים הרבה יותר ממלכתיים
ופחות פוליטיים מאשר של יתר השחקנים בזירה. עורך דין ינון התייחס באותה ישיבה גם לעניין חוק המצלמות, שמבקשים להשוות באופן שגוי ומוטעה בינו לבין המצב הנוכחי. ואמר, ההתנהלות של יושב ראש הכנסת במקרה סופר רגיש מבחינת המפלגה שלו ומבחינת הלחצים שהופעלו עליו, הייתה סופר ממלכתית. היושב ראש נהג בממלכתיות ובניגוד לעמדת מפלגתו וללחצים הפוליטיים שהופעלו עליו. עד כאן דבריו. חבריי, כינוס ועדת הכנסת בעת הזו יהיה טעות קשה. אסור שהליך כה חשוב, מעין שיפוטי, יהפוך להיות במה לתעמולת בחירות פסולה. אנחנו נמצאים שבועות ספורים לפני הבחירות. כולם יודעים שבתקופה כזו ועדת הכנסת תהפוך לג'ונגל שיבזה את כבוד בית המחוקקים. אני יכול להבטיח שאם נשים שם מצלמות של איזו תוכנית ריאליטי, הרייטינג יהיה בשמיים. מה שאני לא יכול להבטיח זה הליך הוגן. בלי קשר לזהות מבקש החסינות, מגיע לו הליך הוגן. מגיע לכנסת הליך הוגן. מגיע לנו, אזרחי ישראל, הליך הוגן. לפני שעה קלה קיבלתי את חוות הדעת של היועץ המשפטי לכנסת. בה נקבע כי אין בסמכותי למנוע את כינוסה של הוועדה, למרות ההחלטה של אותה ועדה שהזכרתי בתחילת דבריי. משמעות הדבר היא שהוועדה המסדרת יכולה להתכנס גם ללא אישור יושב ראש הכנסת. אני חייב לומר בצער שאני חולק על עמדתו של היועץ המשפטי לכנסת. בכל מה שתלוי בי, לא אתן יד להפיכתה של הכנסת לזירה של תעמולת בחירות זולה על ידי שום סיעה בכנסת. אני מכיר את עורך דין ינון שנים רבות. בשבע שנותיי כיושב ראש הכנסת קיבלתי מאות חוות הדעת שלו וקיימתי איתו מאות התייעצויות. במקרים רבים הסכמנו, במקרים מסוימים חלקתי עליו. מותר לחלוק עליו. מותר לא להסכים עם חוות הדעת שלו. מותר גם להעלות את עניין ניגוד העניינים. אבל אסור בתכלית האיסור להסית נגדו באופן אישי. אסור בתכלית האיסור להשתמש כלפיו בביטויים אלימים ופוגעניים. ואני דורש מכל אלה שעושים זאת להפסיק לאלתר. אזרחי ישראל, כל מי שחושב בתמימות שהיום אנחנו שמים סוף פסוק לאירוע בו אנחנו נמצאים, ודאי טועה. בימים הקרובים, בשבועות הקרובים, אולי אפילו בשעות הקרובות, נמצא עצמנו בעוד צמתים רבים, ועם הצורך לקבל החלטות והכרעות שישפיעו על הכנסת ועל המדינה בעשרות השנים הקרובות. המצב שלנו הוא מצב תקדימי, מצב שלא היה כמותו. כל החלטה תשפיע על דורות של מחוקקים ושל אזרחים, ועל כל המערכת הפוליטית והציבורית במדינת ישראל. אני יודע שאני אישית עוד אדרש להרבה החלטות והכרעות. לאורך כל שנותיי, בפוליטיקה ובחיים הציבוריים, עוד לפני שהגעתי לתפקיד היושב ראש, פעלתי בממלכתיות ובשיקול דעת. ברצוני לומר כאן, גם לתומכים הנלהבים ביותר של מתן חסינות לראש הממשלה, וגם למתנגדים החריפים ביותר לכך, כל החלטה שאקבל תהיה בהתאם לערכים בהם אני דוגל כל חיי, ובהתאם להוראות החוק, תקנון הכנסת ופסיקה משפטית קיימת. תודה רבה.
אנחנו לא מבינים מה החליט יולי אדלשטיין. בוא נשמע אם יש שאלות שהוא מאפשר. אדלשטיין, לאיזה החלטה אתה מכוון, והאם תשתמש בסמכויות שלך לעכב את הדיונים, בכל הכבוד רוצים כבר מחר להקים את הוועדה, אחרי זה לכנס את המליאה, האם תנסה לנקוט דין? מה תעשה? אני לא מזרז את הדיונים, ואני לא מעכב את הדיונים, כפי שאמרתי. בכל מה שתלוי בי, אני לא מתכוון לתת יד להליך המזוהם שמתחיל כאן. זה אומר, דפנה, שאפילו אנחנו עוד לא יודעים את כל הסוגיות ואת כל המשפטים ואת כל העתירות ואת כל הוויכוחים שהתפתחו כאן. אנחנו על קרקע בתולית. וכפי שאמרתי, כרגע למשל בבגץ נמצאת כבר עתירה שבגץ לא דחה, לא זרק את העותרים כמו שלפעמים עושים, אלא מתכוון לדון בה כנראה במהלך השבוע וביקש מן היועץ המשפטי להציג את עמדתו. אז אנחנו עוד לא יודעים מה היו ההתפתחויות. אוקיי. ולכן אמרתי מה שאמרתי. יואב קרקובסקי, העורך הפוליטי, מצטרף אלינו לראש התחום הפוליטי. האם אתה הבנת האם יולי אדלשטיין ימנע או לא ימנע את כינוס הוועדה המסדרת שתחליט על הקמת ועדת כנסת שתדון בחסינות נתניהו? דובי, קודם כל, אין בסמכותו את היכולת בכלל למנוע את כינוסה של הוועדה המסדרת. אין בסמכותו למנוע את כינונה של הוועדה המסדרת שאמורה לדון בהקמתן של כל יתר הוועדות, ועדות הקבועות של הכנסת. אני חולק על עמדתו של היועץ המשפטי לכנסת, לא אתן ידי להפיכתה של הכנסת לזירת תעמולת בחירות קשה. אבל זה לא אומר... האם הוא יכול למנוע את הקמת הוועדה זה לא אומר שהיועץ המשפטי של הכנסת קובע שיש צורך את אישורו של יושב ראש הכנסת על מנת לכנס את הוועדה המסדרת או כל ועדה אחרת. להפך, הוא אומר שאין לו סמכות למנוע את זה. אני חושב שיולי אדלשטיין במידה מסוימת כאן נמצא במבוכה מצד אחד, אבל בהקלה מהצד השני. המבוכה היא מהעובדה שהוא לא יכול... לפעול באופן אמיתי לפי מיטב הכלים שיש בידיו עכשיו. הוא גם אומר את זה, אנחנו על קרקע בתולית, אנחנו לא באמת יודעים היכן אנחנו נמצאים. אז מצד אחד הוא במבוכה כי הוא לא יכול לעצור את התהליך שהוא לא מאמין בו. מה מודיע ניסן קורן, מה מודיע בני גנץ בדקות האחרונות לגבי כינוס הוועדה המסדרת? הם מודיעים שהם בימים הקרובים, בני גנץ הודיע שהוא הנחה את יושב ראש סיעת כחול לבן, שהוא גם יושב ראש הוועדה המסדרת, חבר הכנסת אבי ניסן קורן, לכנס את הוועדה המסדרת על מנת להתחיל לבנות את הוועדה, את ועדת הכנסת, על מנת להתחיל להקים את הוועדה הזאת, כדי שדיוני החסינות יתחילו על פי לוח הזמנים שרוצים בכחול לבן, כבר בשבוע ואין הבא. ואין בידיו של יולי אדלשטיין, על פי חוות הדעת של יעל ינון, למנוע את העניין הזה. נכון. אם ינסה למנוע, תהיה עתירה לבגץ כנגד המניעה. חד משמעית, ואייל ינון לא יוכל להגן על יושב ראש הכנסת, כי חוות הדעת שלו סותרת את העניין הזה. אנחנו נכנסים לאיזשהו ברדק פרלמנטרי שהולך ללוות אותנו בימים הקרובים. אמר נכון יולי אדלשטיין, אנחנו רק בתחילתו של האירוע, אנחנו לא בסופו. דבר נוסף, הוא תוקף בחריפות רבה מאוד, הוא מציין שכחול לבן, הוא לא מזכיר את אביגדור ליברמן, פעלו כלפיו במאפיה. מצד שני, כאשר הוא מדבר על ההסתה נגד אייל ינון, היועץ המשפטי של הכנסת, הוא לא מזכיר מאותם אנשים שהסיתו כנגדו. אז אני יכול לומר ליושב ראש הכנסת, אבל הוא פונה לכולם, שזה ראש הממשלה בעצמו. נכון, בין היתר, בין היתר. יואב, תודה רבה. בינתיים, מיכאל שמש, מה אתה שומע? תגובות העשיות השונות להודעה של יולי אדלשטיין? עדיין לא הספיקו להגיב לדברים האלה, אבל אני חושב שהנאום הזה של אדלשטיין דובי, הוא נאום של, הוא נראה לפחות כמו נאום של ראש ממשלה, ולא כמו נאום של מי שמתיימר להיות נשיא המדינה. או שמי שמתכוון להתמודד על תפקיד יושב ראש הליכוד בעידן פוסט נתניהו. נכון, התכוונתי ראש הממשלה, יושב ראש הליכוד, זה אחד מהתפקידים שכנראה אדלשטיין מכוון אליהם. תראה, הוא בסוף צריך לומר את עיקר המתקפה שלו, מפנה כמובן לכחול לבן, משתמש במילים חריפות, אבל בסוף הוא כן חומק מהמוקש ואומר בצורה הכי ברורה, אני לא מתכוון להתערב בתהליך הזה, זה אומר, אם מחר יתחיל התהליך המזוהם הזה, הוא יתחיל, הוא יקרה. אדלשטיין ניצל, נאמר זאת כך, מהמוקש הפוליטי הגדול שהונח לפתחו. בעזרתו של אייל ינון בעצם. מי שהציל אותו כמובן היועץ המשפטי של הכנסת. בסופו של דבר, אדלשטיין לא היה צריך לקבל פה שום החלטה אמיצה או החלטה דרמטית. הוא בסך הכל צריך, מה שנקרא, לזרום עם הזרם. כלומר, הוא לא יסתבך עם מרכז הליכוד, שאולי יום אחד הוא יבוא ויבקש להיות יושב ראש הליכוד, או לא יסתבך עם 65 חברי כנסת של האופוזיציה, שיום אחד אולי יבקש את קולותיהם בהתמודדות על נשיא המדינה. נכון, והוא גם קיבל את האפשרות לשאת נאום לכאורה
דרמטי על פעולותיו בנושא הזה, ועל כך שהוא בעצם הדמות הממלכתית שמוביל את כל העניין הזה. אם כן, תמר אלמוג, אומר יולי אדלשטיין שהוא חולק על עמדתו של יעל ינון, אבל תכלס לא יכול לעשות שום דבר כדי לטרפד את העניין הזה, בעצם אומר, בלי להגיד, העסק מתחיל לזוז לוחות הזמנים. זה אגב, זה כמו, זה מזכיר את מה שדיברנו קודם על הבג"ץ. זאת הייתה עתירה שנועדה להראות, הנה אנחנו עותרים, ואחרי זה להאשים גם את שופטי בג"ץ. אותו דבר אומר יושב ראש הכנסת, זה לא בסדר, אבל הוא לא יעשה עם זה כלום. כלומר, זה מהלכים כן. שנועדו בעיקר לאיזושהי, אני לא אקרא לזה עשיית רושם, אבל להעביר מסר. ואגב, עכשיו... מעלה הצעה מעניינת, לפתוח ערוץ ריאליטי, הוא קורא לזה, של שידורים לא מסטופי. מי שמבקש להביא עדים, אפשר אגב להבין את זה. זה, מי שמבקש להביא עדים לוועדה, הוא ראש הממשלה, כך שאם רוצים לבוא בטענות בעניין הזה, אז... זה גם ראש הממשלה שאפשר להסכים או לא להסכים עם זכותו להביא עדים ושהדברים יישמעו, אבל זה גם ייצור חלק מהעניין. נגיע ללוחות הזמנים. אם באמת תוקם הוועדה, ואם באמת לא תהיה חסינות לראש הממשלה, מהרגע שאין חסינות לראש הממשלה, יום למחרת אפשר להגיש את כתב האישום, מתחילים ההליכים. הליכים בבית המשפט המחוזי בירושלים הם דבר שלוקח זמן. יכול להיות שנים עד פסק דין חלוט. כה אומר היום שר האוצר משה כחלון בישיבת הממשלה, כאשר אנחנו מתבשרים שהוא לא יהיה חבר רשימת הליכוד בבחירות לכנסת הבאה. הנה. למה שר האוצר עוזב? כולם, כל העולם מאמין בכלכלת ישראל, האזרחים מאמינים בכלכלת ישראל, חוץ מ... כמה פרשנים. ושר האוצר? שר האוצר מאמין מאוד לכלכלת ישראל ובאזרחי ישראל. זז הצידה מיכאל על שומה. תראה, כחלון היום יושב ליד בנימין נתניהו בישיבת הממשלה, ועשר דקות הם מונים הישגים כאלו ואחרים של הממשלה בנושא כלכלה. אז השאלה באמת הכי מתבקשת שהייתה היא למה אחרי שורת הישגים כל כך מפוארת... אתה לא רץ. שאלה ששאלת אותו. רוצה שר האוצר לעזוב, נכון? וראינו את התשובה שהיא לא ממש עונה, איך נאמר, על השאלה הזאת. לדידך? זהו. אז לדידי, כחלון שבע מהפוליטיקה הנוכחית ומהמצב הפוליטי הנוכחי. הוא ניסה את מה שהוא יכל לעשות ועשה גם, צריך לומר, הרבה דברים טובים במשרד האוצר. זז הצידה בנוסח גדעון סער ויחזור להתמודדות על רשות הליכוד? תראה, מה יהיה הלאה בעוד שנים זה עדיין לא ברור. דרך אגב, עוד דבר לא ברור מתי הוא מתכוון בכלל לעזוב, כי אין עדיין מועד. היום מה שקרה פשוט זה שבאו אליו בסיעת הליכוד ואמרו לו, האם אתה מאשר לצרף את שמך לרשימת הליכוד לכנסת? אמר, התשובה היא לא. אז הוא מסרב להיות חלק מהמפלגה, אבל הוא עדיין חלק מהממשלה וגם ימשיך להיות שר בממשלה. אני רק רוצה לומר לך, יש מי שמכוון לתיק האוצר, וזה ניר ברקת, שמציג סקרים לראש הממשלה בשבוע האחרון. הוא מאוד מצליח בסקרים. הוא מאוד מצליח בסקרים האלה, נכון, אבל אני לא חושב שזה עושה חשק לכחלון לפנות את התיק, בזמן שהוא רואה, אני מזכיר לך את היריבות הקשה מאוד בין השניים האלה. אז עוד נראה את תאריך הפרישה בפועל. יואב, גם לגבי כחלון וגם לגבי הסיכויים שאמיר פרץ בכל זאת יתרצה ויהיה איחוד בשמאל. אז נתחיל מכחלון במילה אחת, ללא כוח פוליטי, ללא סיעה משמעותית, כמו, כמו כולנו שהייתה עם 10 מנדטים, 4 מנדטים, ראינו כחלון העדיף להתמזג לתוך הליכוד, מרגיש כחלון שהוא, שתחת רגליו של נתניהו, הוא לא יצליח לצמוח שוב בכנסת הבאה, ולכן פורש. זה הדבר הראשון. הדבר השני, לא רחוק מכאן, ביגאל אלון 53, בית מפלגת העבודה, יושבת עכשיו הנהלת מפלגת העבודה לקראת החלטה על מסע ומתן רציני למיזוג עם מרץ. זאת האווירה שיש שם בהנהלת המפלגה. גורמים שנמצאים שם מדווחים על כך שעמדתו של אמיר פרץ התרככה במהלך הימים האחרונים. הוא מבין שלא איחוד עם מרץ, אחת משתי המפלגות, העבודה גשר או המחנה הדמוקרטי, מתחת לאחוז החסימה, ולכן יוקם צוות מסע ומתן. Okay. עוד היום השניים, הורוביץ ופרץ, עוד ייפגשו הערב כדי להתחיל להניע את התהליך הזה קדימה. נדמה שאנחנו בדרך ליצירת האיחוד הזה שיוגש לכנסת אחרי שתי ועידות שיהיו השבוע, מרץ והעבודה ביום שלישי, וביום רביעי תוגש כנראה כן. הרשימה המאוחדת. עם השאלה הרת הגורל, מה יהיה מקומה של סתיו שפיר ברשימה הזאת? יואב קרקובסקי, מיכאל שמש, תמר אלמוג ועקיבא וייס בכנסת, הרבה תודה. תודה לכם. לך, דובי. נצא להפסקה קצרה ואחריה נהיה עם מחאות באיראן, נגד השלטון ונגד משמרות המהפכה בעקבות הפלת המטוס האוקראיני, וגם עם גילויים בארצות הברית על מעורבות ישראל, מעורבות מודיעינית בחיסולו של סולימני.
וגם יהיה מחאה כאן, בישראל, הורים, מורים ותלמידים ברחבי הארץ כנגד דבריו של שר חינוך פרץ על קהילת הלהט"ב. הפסקה, כבר חוזרים. אתם חברות טובות. הייתי גם רוצה איזה חברה קרובה. אנחנו לא רק חברות, אנחנו נשואות. תודה רבה שבאתם. בואו לאכול איתי, עונה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. עד רב, בדקת את עצמך אם יש לכם נטיון? תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. כשאני במצב רוח מחובן ואני מלא תמונה ויש לזה המון לייקים, אני מרגיש ממש טוב. 5 דקות. ואז... לא אכפת לי. יאללה, עושים קעקוע ראשון. כל האנשים כבר בחיים שאני מכירה אותם באינסטגרם. תודה לאינסטגרם, באמת. לאחרונה התחלתי לקחת סיפרלט. לא הבינו אותי, והשאר הייתי מפריץ. ההתארגנות הזאת הייתה עכשיו כזה לטוץ שיש לי עכשיו. אני חושב שאני בודד. לא, אני לא לבד, אני לא לבד. אינסטגרם! סטוריז, סדרת תעודה חדשה. בקרוב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות... Did you plant a bomb in Centennial Park? No, sir. You've ruined this man's life. Richard Jewell. בקולנוע. זו ההחלטה הכי טובה שקיבלתי בחיים. הבית ברמת השרון. דיור מוגן מרשת מגדלי הים התיכון. ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. ערב ערב, אז ידע או לא ידע המודיעין הישראלי על חיסולו המתקרב של סולימני? רשת NBC האמריקאית יודעת היום לספר שלא רק שישראל ידע על החיסול, אלא אף סייעה מודיעינית לארצות הברית. בכל מקרה, יום שני של הפגנות סוערות בטהרן וערים נוספות באיראן, לאחר ההודעה האיראנית בהפלת המטוס האוקראיני, ראש תחום החוץ מואב ורדי מצטרף אלינו, מואב שלום. שלום דובי. בוא נראה את התמונה שלכדה ככה את העין במהלך היום, הפכה גם לוויראלית. הנה דגלי ישראל וארצות הברית. ואנחנו כביכול רואים משהו מדהים. ההמונים נמנעים מלדרוך על הדגלים, הם הולכים בצד כביכול כנגד מה שהמשטר היה מצפה מהם. נכון. מזרח תיכון חדש. ממש. אירע. לא, רק נגיד שני דברים. קודם כל, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הסיטואציה, זה אכן יראה ככה. כן. אנחנו לא יודעים מה קרה אחר כך ועד כמה באמת זה הסיפור. וגם נגיד, הם לא עושים את זה מאהבת ציון, או מאהבת הדוד סם. הם עושים את זה כהתרסה נגד השלטון. בעצם, יש איזשהו עכשיו, בחודשים האחרונים בכלל, איזשהו משחק, מאבק כוחות, בין חלקים בציבור לבין הנהגת שלטון האייתולות, והקש ששבר את גב הגמל עכשיו זה הפלת המטוס. תכף נדבר על זה. בואו נראה את ההפגנות שנמשכות גם היום ואת הקריאות נגד משמרות המהפכה, נגד משטר, גדול. משטר הרפובליקה האסלאמית. הנה. לא רעולי פנים, לא. גלויי ראש, באומץ מול מצלמות הם רואים את הדבר הזה. נכון, עכשיו צריך להבין פה מה קורה. ראינו הפגנות גם בנובמבר באיראן, מאות אלפים יצאו לרחוב, מאות הרוגים בידי כוחות הביטחון האיראנים. שיש אומרים שיותר מזה ש... נכון, אז זה היה במחאה על העלאת מחירי הדלק, זאת אומרת, על המצב הכלכלי, יוקר המחיה אם תרצה. כאן ההפגנות הן נגד משמרות המהפכה, משמרות המהפכה שהן בעצם הגוף שתפקידו לשמור על שלטון המהפכה. זה לא הצבא, זה לא העם האיראני. אתה רואה שם גם קריאות שאומרות, אני מוכן לתת את חיי למען איראן, לא למען עזה, לא למען לבנון. זאת אומרת, המיקוד, המוקד, הכתובת של ההפגנות הללו, זה בעצם משמרות המהפכה בגלל הטיוח, הם מאשימים את משמרות המהפכה ואת חמינאי בטיוח בשקר לציבור האיראני. במשך 3 ימים אמרתם שמטוס שבו כמעט כולם איראנים, בין אם אזרחים קנדים או אזרחים איראנים, הוא פעל על ידינו, אתם שיקרתם ולא מסרתם לנו את האמת, זה משבר האמון הגדול. ואז מגיע אירוע תמוע לילה שהשגריר הבריטי נעצר
שעה קלה בידי משמרות המהפכה, אחרי שהוא מצלם הפגנה, או טוענים שצילם הפגנה. כן, וזה באמת עוד בעיה מאוד גדולה שבפניה... עוד כיסם למדורה שבין אירופה לבין איראן. נכון, מכיוון שהנה הוא השגריר הבריטי בתמונה ממקום אחר שלו. הוא צעיר? כן. הלוואי וכולנו נראה ככה גם בגיל מבוגר יותר, דוב גילהר. והוא יוצא... הוא יוצא לאזור ההפגנות, והוא מצלם כנראה עם האייפון שלו, אני לא יודע בדיוק עם מה, עם הסמארטפון שלו. אנשי הביטחון שם לא יודעים מי זה. קודם כל עוצרים אותו. לאחר שמסתבר מי הוא, הם משחררים אותו. וגם נגיד שזה ששגריר יוצא החוצה לצלם, זה, בוא נגיד, זה לא נורא, זה לא מעשה שלא יעשה. גם בארץ שגרירים יכולים ללכת למחאת רוטשילד ולצלם ולהבין קצת מה קורה ברחוב. אבל לא לתפוס עמדה. אבל פה, הוא לא תפס עמדה, הוא בסך הכל תיעד. אבל פה, בוא נגיד, זה הרבה יותר רגיש מול שלטון שברור שהוא נגד ההפגנות האלה במדינה כמו איראן. והתגובה למעצר הזה היא לא פחות דרמטית מאשר המעצר עצמו, כי בעצם עבור למעשה עבור הקהילה הבינלאומית, זה מעשה שלא יעשה. בוא תראה דברים שאומר שר ההגנה הבריטי היום. Although obviously one of our priorities is always around the safety and security of our own teams, we also want to make sure we're able to play our part. And that does mean that we are saying to Iran to be part of that process, de-escalate the situation in Iran and play a part in the global and international world. זה ראינו את התגובה למעצר. עכשיו, יש פה פרשה אחרת לגמרי. המטוס עצמו. המטוס עצמו. ש-50 קנדים היו עליו? 63 קנדים. סליחה? 63 אזרחים קנדים. וגם נשיא אוקראינה זלנסקי, גם ג'סטין טרודו, ראש ממשלת קנדה, אומרים בעצם, אנחנו לא נסתפק בהבעת הצער הזאת שלכם אתמול, של איראן. אנחנו דורשים א', חקירה פתוחה, אנחנו רוצים לקחת בחלק, לרדת לעומק העניין, להבין מה קרה שמה. העמדת האחראים לדין ותשלום של פיצויים, הנה דברים שאומר ראש הממשלה הקנדי טרודו אתמול. בערב. I noted that many more steps must be taken. A full and complete investigation must be conducted. We need full clarity on how such a horrific tragedy could have occurred. Families are seeking justice and accountability, and they deserve closure. עכשיו לנקודה הישראלית. שני כלי תקשורת מכובדים מאוד, רשת NBC, ניו יורק טיימס, תורמים מידע שלא מאושר פה, או לא מתייחסים אליו כאן, על מעורבות מודיעינית ישראלית בחיסול הזה. כן, נגיד רק NBC מדבר על המעורבות המודיעינית, ניו יורק טיימס מוסיף שבעצם... שנתניהו ידע על העניין מראש. היה המנהיג היחיד מחוץ לארצות הברית שיודע על כך מראש. אגב, אפשר להבין את זה כי ההשלכה על ישראל היא עשויה להיות דרמטית, אפילו ברמה אופרטיבית. מה שב-NBC מפורסם, שאחד המידעים שתרמו להבנה מתי קאסם סולימני באמת נוחת בעיראק, זה באמת הגיע באמצעות המוסד, אני לקח כמובן אישור בישראל. רק נגיד בתחקיר של הניו יורק טיימס, גם רונן ברגמן שלנו שותף לו, שלנו כלומר הישראלי, כן. מתפרסם שמה בעצם כל המהלך הזה שנמשך למאמץ מודיעיני שנמשך 18 חודשים, ובמהלכו, ברגע האחרון, ממש חיכו שהמטוס ימריא מדמשק, הוא התעכב, ורק בזכות סוכן CIA על הקרקע, הבינו מתי הוא ממריא כדי לדעת מתי הוא הולך לנחות בבגדד, כדי לדעת מתי לשגר את הטיל. סוכן CIA על הקרקע או סוכן מוסד על הקרקע? סוכן CIA. שאלה אחת, האם אתה חושב שהפלת המטוס האוקראיני הדרמטית הזאת תהיה משהו בבחינת נקודת תפנית ביחס שבין העולם לבין איראן, או בין איראן לבין העולם? אני חושב שזה... אני אגיד ככה, זה ללא ספק אחת מנקודות השפל החמורות ביותר של ההנהגה של משטר הרפובליקה האסלאמית באיראן, גם במובן פנימי, מכיוון משבר האמון, וגם בחוץ, מכיוון שאיראן, ואומרים את זה הבריטים, אומרים את זה הקנדים, אם אתם תמשיכו ככה, אתם תהיו מדינה מוקצה. כן, פריה סטייט, אתם תהיו מדינה מצורעת. כמו אפריקה של האפרטהייד. אתם תהיו מדינה מצורעת. ככה לא מתנהלים, לא משקרים, לא מטייחים, לא מעלימים ראיות. מה שעשיתם הוא חמור מאוד, ולכן כנראה הייתה פה שגיאה בערכת המצב, בערכת חסר של ההנהגה באיראן לגבי ההשלכות של האירוע הזה. תודה רבה, מר ורדי. תודה, דוב. תודה. הפגנות היום בבתי ספר ברחבי הארץ, שיעורי סובלנות בכיתות, ביקורת מקיר לקיר על דבריו של שר החינוך הרב רפי פרץ בראיון לידיעות אחרונות. לפיו ילדיו גדלו בצורה טבעית ובריאה, ולכן לא השתייכו לקהילת הלהט"ב. כתבנו לענייני חינוך לירן חוג'יינו מצטרף אלינו. שלום לירן. כן, שלום דובי. מערכת החינוך בהחלט שרה היום אחרי הרעיון של שר החינוך פרץ והדברים שאמר גם נגד הקהילה הלהט"בית.
אז גם אנשי חינוך, גם ראשי רשויות מקומיות, הורים, תלמידים, כולם יצאו נגד הדברים. ברחבי הארץ, בבתי ספר שונים, ראינו הפגנות שיזמו גם מועצת התלמידים הארצית וגם מועצת התלמידים שכל בית ספר ובית ספר. ראינו גם שיעורים בלא מעט בתי ספר. הנחיה אגב לעשות שיעורים בנושא סובלנות, לדבר בדיוק על הנושא הזה של הקהילה הלהט"בית, הגיע לא דווקא ממשרד החינוך, אלא דווקא מראשי הרשויות המקומיות שהנחו את ראשי אגפי החינוך שלהם, והם הנחו את המורים ובתי הספר לקיים את השיעורים הללו. לא שמענו עדיין דברים ברורים ממנכ״ל משרד החינוך, בכלל מצמרת משרד החינוך שיוצאים נגד דבריו של השר, וזה בהחלט מעניין, כי עוד לא שמענו גינויים. אבל כן, אנחנו גם שומעים את הצד השני. יש מורים, אמנם הם לא מתראיינים ופחות שומעים אותם, שאומרים שזה בסדר, שמה ששר החינוך פרץ. שמענו גם כמה מפקחים בבתי ספר שהורו למורים דווקא לא לדבר על הנושא הזה, אלא אם כן זה עולה מתלמידים, כך שבהחלט יש דעות מגוונות. כאן בבית הספר קלעי בגבעתיים שאני נמצא, בהחלט עשו כאן שיעור גדוש מאוד של אזרחות, שבדיוק דיבר על הנושא הזה, דובי. תודה רבה לירן. הוא מצטרף אלינו אופיר אלמוג, תלמיד בית הספר קלעי בגבעתיים, שיצא הבוקר להפגין נגד דברי שר החינוך. שלום אופיר. שלום. על מה דיברתם הבוקר אצלכם בבית הספר? היום בשיעור אזרחות אנחנו דיברנו על מה שרפי פרץ אמר לפני כמה ימים, שר החינוך. כן. אנחנו בעצם דיברנו על האם זה מוסרי שמשהו יגיד לגבי הקהילה הגאה ולגבי חינוך, זה הולם את מערכת החינוך של מדינת ישראל. והבנו דעות ודיברנו בנושא. ולך יש מה לספר מניסיונך, נכון? נכון. אז אני בן לשתי אמהות. ואני, יש לי את דעתי על מה שרפי פרץ אמר. אני חושב שמה שהוא אמר היה לא הולם וגם מאוד פוגעני לכל הקהילה הגאה ולתומכיה. אני חושב שיש משהו שאומר על הקהילה הישראלית, על איך אדם שככה מגנה קהילה שלמה יכול לכהן בתפקיד כזה גבוה בתור שר החינוך של מדינת ישראל. אופיר, אם הרב פרץ שומע אותנו, כן. מה תוכל לספר לו? הוא אמר שבריא זה סטרייט, כן? בריא זה גבר ואישה. מה את יכולה לספר לו על משפחה בריאה מהניסיון האישי שלך? כן. אז מניסיוני כבן לשתי אמהות, אני יכול להגיד שבריא זה מי שיודע מה הוא רוצה, שיודע למי הוא נמשך, מה האהבות שלו, ושיודע לקבל את עצמו ואת החברה שלו בדיוק כמו שהוא. ולא שצריך להדחיק את מה שהוא חושב ואת מה שהוא מרגיש, כדי שאחרים יקבלו אותו. בריא זה שמח, נכון? משפחה בריאה. כן, בריא זה... משפחה בריאה ומאושרת. כן, שמחה ומאושרת שמבלה ביחד ויכולה לקבל אחד את השני. כן. אם מישהו יבוא ויגיד, תשמע אופיר, יש חופש ביטוי בישראל אפילו לרב פרץ. כלומר, זכותו להגיד דברים טיפשיים, אבל זה חופש הדיבור. מה לעשות? מה תגיד לו? כן. מה דעתך? אני אגיד לו שאפילו שהוא יכול להגיד את הדברים האלה, עצם זה שהוא מכהן בתור שר החינוך, והוא משפיע על מיליוני אנשים בישראל, וכאשר הוא מגנה קהילה שלמה, הוא יכול לפגוע בתלמידים צעירים שעכשיו בדיוק מגלים את המיניות שלהם, והוא יכול לגרום להם לפחד מעצמם וממה שהם מרגישים, ולהדחיק את זה. ואני חושב שזה מאוד בעייתי שהוא יגיד דבר כזה, גם אם בעקרונית הוא יכול בגלל חופש הביטוי. אופיר אלמוג, אני לא יודע אם בכל משפחה שבה יש שתי אמהות גדלים ילדים אינטליגנטיים, אבל במשפחה שלך בטוח שכן. תודה רבה שדיברת איתה. תודה רבה. יום טוב. הסופר חיים באר, בלי קשר לדברי הרב פרץ, יוצא בחריפות נגד הציונות הדתית, ואומר בתוכנית פגישה עם רוני קובן שתשודר הערב בשעה 10 בכאן 11, הציונות הדתית היא כמו גידול שפיר שהפך לגידול סרטני. דברים קשים, הנה קטע מתוך הרעיון שישודר הערב. איך אתה מסתכל על הציונות הדתית היום? כמו גידול שפירי שהפך להיות לגידול סרטני. אתה לומד לחיות עם הבולקי הזאת שיש לך, או עם איזה... ופתאום הם הפכו להיות לסרטן. עד כדי כך? כן, כן. בעיניי, בייחוד היום, הצורה שמדבר סמוטריץ' על...
על מדינת הלכה, וזה טירוף מוחלט. למרות שאני שומר שבת, ולמרות שאני הולך לבית כנסת, ואני אוהב להתפלל, ואני חיי, אני אדם דתי, הייתי אומר, בלי התפאורה. אני מבועת, אני מבועת מהגסות והאכזריות. בעיניי זה לא יהודי. לא יהודי? לא. זה צד מסוים ביהדות שהיה, אבל צד שהיה מרוסן, ופתאום הוא התפרץ. הוא התפרץ, וזו קבוצה שמובילה אותנו, או רוצה להוביל את החברה הישראלית. לאן היא תוביל אותנו אם יעלה בידה? לעוד מדינה מזרח תיכונית מהסוג של סעודיה. שכבה עשירה, הרבה מאוד משרתים. טיפולי המרה זה יהיה הדבר הכי פחות... גרוע ברשימה. כן, יהרגו אותם. יהרגו את ההומואים, לא צריך הומואים. הציונות הדתית, גידול סרטני, דברים שעוד יעוררו סערה, יש להניח מפי הסופר חיים באר ישודרו הערב. כעת לאסון בנהריה, ראש הממשלה נתניהו, מבקר היום בעיר שספגה את השיטפון הכבד בשבוע שעבר, עורך ביקור תנחומים בבית משפחת בן שבת, שבנה קיפח את חייו במצב חילוץ נוסעים מרכב. הנה דברים שאמר שם לפני שהקלה. שלום לך. קודם כל, תנחומנו מקרב לב, מעומק הלב. רציתי לשאול אותך, האם העובדה שמוטי תוך כמה שעות הפך לגיבור לא רק של נהריה, אלא של כל המדינה, האם זה עוזר במשהו, מקל במשהו, על התחושה באמת קשה כל כך? ממש לא, אמנם אני גאה בו, אבל בכל זאת זה בן, איבדתי בן. ברור. זה היה בתוך שעה, כל המקרים בתוך שעה. זה קרה מול העיניים שלכם. לא מול העיניים שלי, אני הייתי איתו בתוך המים. כל השלבים, כל ההליך הזה שהיה של הצלת מכוניות פה לפני המקרה האחרון, הייתי איתו צמוד אליו. גם במקרה האחרון, שהוא קפץ למים למעשה, אני ירדתי לפניו, יצאתי מהבית, אבל אני לא יודע איך הוא הספיק, הוא הגיע לפניי והוא היה כבר במים. כן. לחלץ את אותם נושאים. ואז התברר לו מצעקות של אנשים שכנראה גם היה תינוקת ברכב, והוא ראה את הכיסא והוא הבין שצריך לחפש למטה, אם יש את התינוקת למטה. באותו רגע, זהו זה, שהוא עשה את הניסיון הזה, הוא פשוט זה וקום כזה שזה שאב אותו פנימה. לא היה ניתן לעשות כלום. ניסיתי, הושטתי את היד, נתפוס את היד של הבן, ולא הצלחתי. אתה בעצם ראית אותו נעלם. נכון. בבית שלכם נמצא מול הזירה שבה הכל קרה. ממש ממול. נכון. אתם הייתם בהכנות לחתונה משפחתית, אם הבנתי? נכון, חתונה בערב, נכון. באיזה רגע אתה הבנת, הוא הבין, כולם הבינו ששמים את ההכנות לחתונה בצד והולכים לעזור לאנשים? כן, אנחנו פשוט עשינו, הצלנו למעשה איזה זוג קשישים, ואז מוטי עלה הבית, להכין להם קוסטה, הוא סיים והוא ביקש ממני, אמר אנחנו רטובים, בוא נעלה הבית. עלינו הבית, הוא הכין לנו קוסטה, הוא בחדר שלו, אני בחדר שלי, ופתאום שמעתי צעקה של מוטי. צעק, יש אסון, אסון, יש אנשים באוטו. ירדתי בריצה, אני כבר הייתי למטה. אבל מוטי, עם כל הרצון שלו לעזור, הוא פשוט עבר אותי, לא ראיתי אותו, איך הוא הגיע למים, אני לא ראיתי את כל השלבים האלו. פשוט הגעתי וראיתי אותו כבר במים. נכנסתי גם אני, נכנסתי למים, וניסיתי לסייע. כן. אז מוטי פשוט נסחף. נסחף ונוצר וקום כזה, שבקושי את היד שלו ראיתי, ניסיתי לתפוס, לא הצלחתי. באותו רגע הבנתי שזה גמור כבר. אתה יודע, דני, הסיפור של מוטי הזכיר לי את השיר של נעמי שמר על יחזות הנחל בסיני, אם אתה זוכר, שהיא אומרת שהיא ראתה שם את ארץ ישראל הטובה והיפה, שהושיטה את היד כדי לתת ולא כדי לקחת. זה ממש נכון, מתנגד לי מאז. זה מתאים בדיוק. כן.
אתה יודע... שלא הייתה רק נתינה, נתינה, זה מה שהיה חשוב לו. אי אפשר היה להציל אותו, אתה אומר, כי הכוח ששואב היה חזק מדי, ולא היה מחסום שיעצור את השטף וייתן איזה סיכוי. נכון. נכון, בדיוק. אני לא מנחש את זה, כי אני הרגשתי כמה לי קשה להתמודד עם זה, לאחוז, לאחוז ברכב, שאני לא גם כן אסחף. רק עזרה של בחור מבחוץ שהושיט לי יד, הצלחתי לצאת מהמים. אחרת גם לי לא היה שום סיכוי. זה פשוט לא יאומן, איזה כוחות יש למים. תגיד, בכל הוויכוח הזה עכשיו, אם היה צריך לפרק את הגישרונים על הגעתון, או מה עשה ג'קי סבג כל השנים, או לא עשה, איפה אתה עומד בוויכוח הזה? אני ממש, מוטי לא היה רוצה שאני אכנס לעניינים האלו, לא היה רוצה להכפיש אף אחד למה זה ככה ולמה זה ככה. הוא קפץ להציל, הוא לא ידע מי נמצא שם, וזה לא עניין אותו פשוט. צעיר, מבוגר, יהודי, נוצרי, מוסלמי, מרוקאי, אשכנזי, זה לא חשוב לו, הוא לא ידע מי נמצא שם. ברור. הוא קפץ פשוט לעזור, להציל. ושזה אני לא רוצה להיכנס לזה ופשוט להראות שהוא עשה מעשה טוב, ולמעשה, אם אני אומר משהו רע, כל המעשה שלו הוא לא שווה, כי הוא הולך להכפיש אחרים. אבל העובדה שיש כבר 10 שנים תוכנית שאמורה למנוע את ההצפות של נהריה, ולא קידמו את התוכנית הזאת. זה חמור, זה החמור ביותר. אוקיי. כי לגבי ראש העיר הנוכחי, אין לי שום, ממש שום טענות כלפיו. האדם הזה הראשון שהגיע לנסות להחיות את הבן שלי. רונן מרלי, כן. האדם הזה התרוצץ פה בכל נהריה, בשלוליות, איפה שהוא יכול לסייע. הוא לא הסתכל שהוא ראש עיר. נכנס במים, כל מקום. היום איפה שאני יושב 7, אם לא היה הוא, איפה הייתי? אוקיי. איפה הייתי? מקבל את כל התמיכה ממנו. זה ממש ממש לא יפה מי שמדבר על רונן מרלי, כי אני ממש לא מהתומכים שלו הייתי, אוקיי? אבל אני יודע רק דבר אחד. אי אפשר בחודשים שהוא נבחר, בחודשים האלו, להספיק לתקן מחדל ורשלנות, או לא יודע איך קוראים לזה. לא יודע איך לתת איזה שם של 30 ו-40 שנה, אי אפשר. אי אפשר, אז לא אפשר להטיל עליו את האשמה. ראש הממשלה יהיה אצלך היום. כן, נכון. תגיד לו משהו בנושא הזה? בנושא התוכנית? ברור. אני מאמין שהוא גם כן ילמד את הבעיה, מה צריך לתקן פה. הוא יסייע, כך אני מאמין. ברור. כי זה, אי אפשר להשאיר את המצב הזה. פשוט אי אפשר. זה כל חורף יחזור על עצמו, ואז נאבד עוד אנשים, עוד ילדים. צריך לעצור את זה. מכל השנים הרבות עם מוטי, מה קופץ לך לראש, איזה זיכרונות מהילד? כל השנים. תראה, זה 6 שנים שהוא חזר בתשובה. והוא עשה רק חסד, עזר לכולם. כולם אהבו אותו. איפה שרק היה מקום לעזור, אם זה לחיילי צהל, אם זה לקשישים, מוטי היה שם, הוא הראשון. גם במקרה הזה, למעשה הוא היה כמעט עם 40 חום. חולה, אבל לא עניין אותו. הוא ראה כלב במים, הוא נכנס להוציא את הכלב, לייבש אותו ולעטוף אותו שיהיה לו חם. אז מה אני יכול להיות? רק גאה בילד כזה. אני גידלת ילד נהדר, מאוד עצוב, ותנחומנו לך ולכל המשפחה שלך. תודה רבה לך. רעיון שהוקלט מוקדם יותר היום. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה אני אמד תגובה הראשונה של הנסיך וויליאם על החלטת אחיו הארי והרעיה מייגן לפרוש מבית המלוכה לחיים כלכליים עצמאיים. וגם נהיה עם המחווה המרגשת של בית האופרה בסידני לשירותי הכבאות וההצלה של אוסטרליה, שבשבועות האחרונים נלחמים יום ולילה בשריפות, שריפות הענק המשתוללות במדינה. הפסקת תחזית, מיד חוזרים. התחזית בחסות ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית.
ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! הערב, בואו לאכול איתי בעונת זוגות שתשאיר אתכם בפה פעור. ומיד אחר כך, רוני קובן פוגש את חיים באר. שאנחנו עושים לכוכב אחר. לכן זה אנחנו עושים את החייזרים. ננו, ננו, שאל תגובת. איפה שלא הלכת, זה יפן, here we fucking come. אתה חושב שבר ראית הכל, אבל אתה אומר, וואו, הנה משהו שלא ראיתי. Welcome to Japan. מאוד שמח שאתם פה. וואו, איפה אנחנו? היינו צריכים את זה. היינו זקוקים לזה. מה ההבדל בין צריכים לזקוקים? טיול אחרי צבא, יפן, עונה חדשה, שלישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. המבצע חשאי להעלאת יהודי אתיופיה. 11 סירות נמצאות בדרך אל האונייה. אם מגיע למצב שמישהו רואה את היהודים, הוא לא יחיה כדי לספר את זה. זמן אמת, ים של סודות, רביעי אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. זו ההחלטה הכי טובה שקיבלתי בחיים. הבית בגני תקווה, דיור מוגן, מרשת נגדלי הים התיכון. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. Did you plant a bomb in Centennial Park? No, sir. You've ruined this man's life. Richard Jewell, Babel Noah. ערב ערב בכל יום, 5 דקות לפני 5, מיד אחרינו קלמן, ליבסקינד וערל סגל, ו-10 דקות לשבע, עולם היום עם אוהב ורדי. אבל כעת נאמר שלום לאשת חדשות החוץ, מאיה רכלין, שלום מאיה. שלום דובי. נתחיל מהפיליפינים בשיעותנו בעולם. כן, הר הגעש, טל שם שנמצא מדרומית לבירה, מנילה, מתחיל להתעורר, להראות סימנים. ביממה האחרונה אנחנו ראינו אשן שיוצא משם, נוכל לראות את זה ממש על המסך תכף. אוקיי. הנה, אשן שיוצא משם ורעש אדמה שנשמע באזורו, והרשויות שמכנסות לכוננות גבוהה מאוד. עד עכשיו הם הודיעו ל-8,000 אזרחים שנמצאים באזורים מסוכנים שהם צריכים להתפנות כמה שיותר מהר. רמת הכוננות הועלתה שם לרמה 3 מתוך 5, ועכשיו בדקות האחרונות גם ל-4 מתוך 5, ועכשיו אנחנו שומעים גם ששדה התעופה במנילה סוגר את הטיסות שלו ולא מאפשר לקבל טיסות נכנסות או יוצאות. הרמת כוננות שם גבוהה מאוד. אומרים שיכול להיות שתהיה התפרצות של הר הגעש הזה ממש בשבועות הקרובים. אנחנו כמובן שנמשיך ולראות, וזה נראה שבינתיים הם מתגוננים שם כמו שצריך. מאסון טבע לאסון טבע, זה שבאוסטרליה שממשיך להתרחש כל הזמן. כל הזמן, ואנחנו ממשיכים לראות את התמונות הנוראיות שמגיעות משם של השריפות. זה בניין האופרה המפורסם בסידני, שעליו בעצם הקרינו אתמול את התמונות של מכבי האש, של הגיבורים שבעצם באסון הזה נלחמים להציל כל חיים, כמה שרק אפשר, גם של בני אדם וגם של החיות. דובי, מדובר באסון בקנה מידה. אוסטרליה אומרת תודה באמצעות בית האופרה המפורסם. כן, בית האופרה המאוד מאוד מפורסם. מדובר באסון בקנה מידה שאוסטרליה לא ידעה. אנחנו כבר מדברים על השריפה הכי גדולה שהשתוללה שם. 28 בני אדם נהרגו, 3,000 בתים נשרפו, ומספר חיות הבר שנהרגו כתוצאה מהשריפה הזאת כבר עומד לפי הערכות על יותר מחצי מיליארד. עכשיו מחפשים את האשמים. מיליון. מיליארד. חצי מיליארד. חצי מיליארד, זה מספר בלתי נתפס, אלה רק הערכות. הרבה מאוד חיות בר שמסתובבות באוסטרליה. ראש הממשלה סקוט מוריסון הודיע שהוא מעוניין לפתוח בחקירה כדי לבדוק האם הממשלה התנהלה עם זה כמו שצריך. I think there's an obviously a need for a national review of the response. And let's not forget, they're not finished yet.
I think that is what would be necessary, and I'll be taking a proposal through cabinet to that end. But it must be done. But it must be done in consultation with the states and territories. צריך לומר שרוב האצבעות המאשימות פונות כרגע לכיוון סקוט מוריסון, שלא העביר תקציבים מספיק לאזורים שמתמודדים עם השריפות. שבוע שעבר אנחנו דיווחנו ממש כאן על איך אזרחים צעקו לעברו כשהוא רק ניסה לבוא ולבקר את האזור עם מוכי האסון. לדברים שמעסיקים יותר את העולם, אפילו ארי ומייגן, כשאני מבין שיש אפשרות שמייגן שעזבה לקנדה עכשיו, כן, לא מייגן... תחזור כל עוד לא יענו דרישותיה או משהו כזה? יש סיפור כזה? לא כל כך בטוחה לגבי זה, אוקיי. זה לא נשמע לי מאוד זה מאוד מופרך. מחר הם עומדים להיפגש לראשונה, מלכה אליזבת, הנסיך צ'רלס והנסיכים וויליאם והרי, פעם ראשונה שהם הולכים לדבר מאז ההודעה המאוד מפתיעה הזאת. ממש בחדר המלחמה בארמון, שלא הופעל מאז מלחמת העולם השנייה. לא משהו... סתם, לא באמת. משהו בסגנון הזה, הם הולכים לענות על כל מיני שאלות, על איך בדיוק יראו החיים של הארי ומייגן אחרי שהם סו קול דפרשו מהחיים הפוליטיים כמו שהם מקווים. הסנדיי טיימס מצטט היום בבוקר את וויליאם, האח הגדול, שמבכה על מלחמת האזרחים בווינזור, וככה הוא מצוטט שם, הוא אומר, קרחתי את זרועותיי סביב אחי כל חיינו, יפה. ואני לא יכול לעשות את זה יותר, זה אבל... מעציב אותי, לא נותר לנו אלא לתמוך בהם, אשמח אם יום יבוא וכולנו נשחק באותה הקבוצה. עכשיו, שמייגן מרקל תעלה באיזה וידאו קונפרנס לתוך הישיבה הזאת. זהו, יכול להיות שהם ישבו שם והיא תעלה בטלפון מקנדה, היא חזרה לשם כדי להיות עם הבן שלהם. מה דרישותיהם? אני מוכן להכל. הם רוצים כרגע עצמאות כלכלית, okay. ותשמע דובי איך הם מתחילים לעבוד בשביל להרוויח את העצמאות הכלכלית הזאת שלהם. קודם כל, הטיימס הלונדוני דיווח שהדוקסית מסאסקס כבר הסכימה להקליט קריינות לחברת דיסני בשביל תרומה לצדקה שפועלת כדי להגן על פילים. אגב, גם אני מסכים להקליט קריינות לחברת דיסני. גם אני מוכנה. תצלצלו אליי, חברת בבקשה. דיסני, אנחנו מוכנים. אנחנו כאן ואנחנו כן, נשמח תקשרו. גם כן. אבל תראה, לדוקסית מסאסקס יש בעל שמסתבר מאוד עזר להשיג ג'ובים. שים לב בתוך ההקרנה של ליון קינג, איזה סרטון פורסם היום בבוקר, שמציג דיבור בין הנסיך הארי למנכ״ל דיסני. שים לב. אני צריך לדבב את זה, אבל זה מעניין מה שקורה שם. כן, זה המילים שנכנסו בתוך שיחה. ואז הארי מנסה לשכנע את מנכ״ל דיסני לקחת... את מייגן לדבב. בסרט תשמע, הלוואי עליי בעל כזה שדוחף אותו לעצמאות הקריירה. צריך לפרגן לו אם הוא דוחף את ה... לגמרי, לא, כל הכבוד. ובטח אנחנו נראה אותה מדבבת יותר ויותר דברים. אין לדעת. אוקיי, ולסיום, הצעת ה... נישואין המקורית מכולם. לא הייתה מקורית מזו, נכון? מקורית, מושקעת, אני לא כל כך בטוחה. מדובר בבחור מבוסטון שלקח את בת הזוג שלו לראות את הסרט האהוב עליה, היפהפייה, הנרדמת, הם יושבים שם, ופתאום היא מבינה שמשהו לא בסדר בסרט. כן. שים לב לזה. נראה. הנה הם יושבים. טבעת. אופה. טבס. כאילו היא נזרקה מהמסך אליו. Will you live happily ever after with me? Yes. הם יושבים פה ביחד, ופתאום היא מבינה שהוא... זאת היא בעצם על המסך, זאת לא היפהפייה הנרדמת. והוא הנסיך. רישומים חדשים לסרט. כן, מדובר בגרפיקאי שעובד בפרסומות, בטלוויזיה, והוא במשך 6 חודשים תכנן את ההצעת נישואים הזאת, החליף את הדמויות, צייר אותה ואותו. הוא עצמו בנה את זה. הוא עצמו בנה את זה. כן, כן, הוא צייר אותם לגמרי, ובנה שם את הקטע הזה שהוא מציע לה את הנישואים. באמת דומים, אגב, הנסיך שם בסרט. ברור, הוא צייר את עצמו. כן, נכון. ויש שם קטע שממש מדברים עם הסרט המצויר, ומתכתבים שם בסוף. זה סרטון שנהיה ויראלי בטירוף, הוא פורסם ביום חמישי. איך אפשר להגיד לא להצעת נישואין כזאת? היא באמת אמרה כן, כן? גם בכתה שם, יש. קודם כל, ברור, כאילו, אם מישהו היה עושה בשבילי דבר כזה, התשובה היא כן במיידי, ודבר שני, גם לא נעים לומר לא אחרי כל ההשקעה. ברור. שצריך לציין את זה. לא, יהיה להם כיף, אם הוא סרטים מצוירים, כל החיים יהיה להם חיים. זה מושלם, זה פשוט מושלם. תודה רבה, מאיה רכלי. תודה. הגשמים העזים שירדו פה בשבועיים האחרונים גרמו אומנם להצפות, לשיטפונות, לטרגדיות הקשות, אבל גם מילאו את הכינרת. המפלס רחוק עכשיו 2 מטרים בלבד מהקו האדום העליון. אנחנו עם עידן גרינבאום, יושב ראש איגוד ערים כינרת וראש מועצת עמק הירדן. עידן, שלום. שלום דוביק. מלא כינרת יש מאחוריך. מלא כינרת, ובימים האחרונים מלאה עוד יותר. למעלה מ-70 סנטימטר עלתה הכינרת
גל הגשם האחרון, וכאן, ושוב, זה המקום גם להשתתף בצערם של מי שאיבדו את יקיריהם, אבל נכון, לפחות כאן נכון. כל סנטימטר מגיע למקום הנכון. מה זה? יותר ממטר אנחנו רואים מאז תחילת העונה. עכשיו, אם מסתכלים מאחוריך, ותכף תמר תיתן לנו שוב את הפריים שלך, אני רואה כנרת שם במרחק, אבל אתה אומר שגם בסבך הזה שמאחוריך יש די הרבה כנרת, נכון? בואו רק נסביר איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים במקום שהכנרת, הקו שבו בעצם צריך לפתוח את הסכר, הקו של הכנרת מלאה, כן. ממש 2 מטר פה מאחוריי. הפעם האחרונה שהכנרת הייתה פה הייתה ב-1992. המים נמצאים פה 20 מטר בתוך הצמחייה, כבר אי אפשר ללכת. יש שם הכל מלא מים. וואו. כלומר, אמבטיה מלאה עולה על גדותיה, זה ממש לידך. ואז פותחים את סכר דגניה, כמו בשיר המפורסם, נכון? של נעמי שמר, הכל פתוח. הכל פתוח עוד לא מאוחר, ומצב הרוח הוא לא צריך להשתפר, הוא כבר משופר. אנחנו צריכים יותר משני מטר כדי להגיע לנקודה הזאת שאתה נמצא בה. גרוסו מודו, החרמון, והשלגים, והנחלים, והבניאסים, והחצבנים למיניהם, זה ממלא כנרת? זה ממלא, זה לא ממלא עד הסוף. עוד אירוע גשם משמעותי, או 2 אירועי גשם מאוד משמעותיים. אני מזכיר לך שבשנה שעברה, שהתחלנו אותה אחרי 5 שנים של בצורת, הכנרת עלתה למעלה מ3 מטר, אנחנו לא צריכים כל כך הרבה בשביל למלא אותה. 2 אירועי גשם משמעותיים, פלוס הזרימה בנחלים, פלוס השלג בחרמון, פלוס כל הדברים האלה, ובהחלט אפשר להתחיל לדבר על היסטוריה. שמע, יש לנו פה בתוכנית, תוכניתנו הצנועה, הכרזנו על אתגר סכר דגניה. אני מניח שאתה רוצה לשמוע מהו אתגר סכר דגניה. תאתגר אותי. מרואיינים שונים, הוא מעניין, גם ברשות הכנרת אצלך, יוני דוטן, אתה בטח מכיר אותו, גם ראש מרכז החיזוי בבית דגן, הם שניהם, ועוד אחרים יהיו גם, התחייבו שהם עושים קרחת עם סכר דגניה נפתח. אז אני מבין, עידן, שמאז שהגענו המצב כבר ירד לקו האדום הכמעט תחתון, אבל... בדיוק. לא נראה לי שאני אותי צריך לאתגר יותר מדי. טוב, אבל... אם זה לא יקרה בעונה הזאת, אז זה יקרה בעונה הבאה. אתה מצטרף לאתגר סכר דגניה, אני יכול לרשום אותך, נכון? לי זה הכי קל, אז אני חותם עליו בשתי ידיים, אבל כן... מאז 92, תעשו חשבון כמה שנים מדהים. עבורה שנפתח הסכר. מה הפרוטוקול אומר? מה הפרוטוקול אומר? יש טקס, מגיע ראש הממשלה, מי פותח את הסכר? זה אתה, זה הנשיא, זה טראמפ. קודם כל, המודד של רשות המים אומר מינוס 280. אם הכנרת מגיעה לרמה הזאת, מחויבים על פי חוק, לשחרר מים, כי המשמעות של אי פתיחת הסכר היא הצפה נכון, של היישובים שיושבים על הכנרת, של טבריה, של עין גב, של גנוסר, של אחרים, כן. ולכן מתחייבת פתיחת הסכר. מי יהיה? אתה יודע יותר טוב ממני מי אז ראש הממשלה, אם יהיה אז ראש הממשלה. נכון, נכון, תלוי באירועי הגשם, כמה מהר הם יבואו. אתה יודע מה? יהיה טקס, יהיה ביג פינג, כן? אנחנו נחגוג את זה. יהיה טקס מרגש ועליי. ויהיה ספר גם. עם שירים של נעמי שמר. יהיה ספר, יגיע. עידן גרינבאום, שעומד לאבד את מעט השיער שלו, כנראה עוד בעונה הנוכחית. הרבה תודה לך, שיהיה בהצלחה לכולנו. תודה רבה, תבואו לבקר. עד כאן ערב ערב, מיד אחרינו קלמן ליבסקינד והראל סגל. לא נסיים בלי מבט לאחור 10 שנים אחורה. ינואר 2010, רעשה אדמה בהאיטי, עוצמה של 7 בסולם MMS. אחד מאסונות הטבע הגדולים בהיסטוריה שהביא למותם של יותר מ-230,000 בני אדם. המדינה הנחשלת הזאת, יותר ממיליון איש נותרו בלי קורת גג. רן בנימיני דיווח אז מהאיטי, הנה. מאז הוקם בית החולים ביום שבת, טופלו בו מאות פצועים, בוצעו כ-150 ניתוחים מצילי חיים, ו7 תינוקות באו לאוויר העולם, למדינה הרוסה ומרוסקת. אתם לא אנשים שצריך לתת בהם מוטיבציה. אני לא צריך לדבר אתכם על כמה זה חשוב. אתם עושים פה עבודה שהיא באמת מופלאה. כל מה שאני יכול לומר, תמשיכו כך. אני לא...
באופן אישי, מאוד מאוד גאה. משלחת רופאים מצבא קולומביה מפעילה מהיום עוד חדר ניתוח אחד. יש עוד הרבה פניות מכל העולם שממשיכות לזרום. רופאים מארגון בריטי שרצו להתנדב אמרו שיבדקו עם משרד החוץ בלונדון, אבל מאז לא שמעו מהם. לפני זמן קצר שוחררו מכאן מבית החולים הישראלי שבפורטו פרנס שני הילדים שחולצו אמש. הטרגדיה של האיטי היא שכמו רבים אחרים אין להם לאן לחזור. רן בנימיני עם המשלחת הישראלית, פורטו פרנס, הייתי.